הנה אנחנו עם הסקטבורד, השלט אתם רואים ביד, ככה יפה. אנחנו קצת ניסע. הנה האוטו שלי שם, אתם רואים? הנה. עכשיו בואו נראה על איזה מהירות אנחנו. עושים ימינה שמאלה כמו גלישה בכיף. מעלים עכשיו את המהירות, אנחנו עכשיו שומעים, קוראים את הרוח, אבל סבבה הכל. פה יש מעקה כזה שאני קצת מפחד ממנו, והנה עוברים אותו מהצד וממשיכים הלאה. עוד מעט נעצור, נשים מצלמה קדמית, בואו נראה איך עושים את זה. אני עוצר פה עכשיו. זה היה. יש נשאר עוד 4 אפילו מלאים.